תודה לראש העיר שלי, ותודה לוועדה שהחליטה שאני זכאי לפרס כזה גדול כמו פארק, שהוא יהיה מוכן עוד לפני שאני עוד פה בקדנציה הזאת, ואני רוצה לעשות כמה הופעות. שנקדם דברים בשכונה ובהצלחה בכל העיר. תהיה עיר דוגמה למופת לחיים משותפים. והעיקר שהילדים נהנו ושל ההורים נהנה נחת ויוכלו לעבוד. עוברים, שואלים את הקשישים מה מצבם ואם יש להם צרכים מיוחדים, והצעד הנוסף זה לנסות לגייס אנשי קשר בבניינים. See you.